ערב טוב לכולם, תודה שהצטרפתם, אנחנו בוובינר מישראל ומארצות הברית היום יום שני ה-19 לאוגוסט 2024 ומדדי ארצות הברית פותחים את השבוע בעליות, אפשר לראות שכהמשך ישיר לשבוע הקודם שהוא היה למעשה שבוע ירוק עושה רושם שהמדדים חוזרים אה, לשיא כל הזמנים אבל השנה אם באמת זה כך מחר בוובינר מדדים החל מהשעה שש בערב אנחנו נבדוק לעומק מכל ההיבטים ובעיקר מההיבט של מחזורי המסחר. את הוובינר הערב אני פותח עם שש מניות מעניינות שהגיעו לאחד מארבעת השלבים או נמצאות בסמוך לשלב מעניין. בהמשך אנחנו כמובן נעבור על רשימת 2,580 המניות מארצות הברית שנמצאות בדוח המתקדם של מערכת המנויים, מערכת ג'קבר, ונחפש עוד מניות דרך מגזרי השוק האמריקאי. בואו נפתח עם ניתוח על שש מניות נבחרות. אז על המסך אנחנו רואים שש מניות שבחרתי אותן, חלקן מתוך הדוח המתקדם, חלקן מניות שהן פשוט מעניינות כי נתקלתי בהן ואני רוצה לנתח אותן. יש לנו פה את TXG-CIEN מטה, הבעלים של פייסבוק, SMAR, אינטל וסולארג' בואו נתחיל עם המנהל הראשונה TXG וכמובן ננתח אותה אה, מכל ההיבטים הכוונה מבחינת ארבעת השלבים על הגרף, מבחינת אה, נושא הקיצון, מחזורי המסחר וכל מה שנדרש בניתוח שאני מבצע לפי השיטה הזאת כמובן נתמקד על החלק האחרון של TXG ואנחנו רואים שהתחילה פה איזשהו מהלך יכול להיות שזה רק תיקון ולאחר מכן היא תחזור לרדת יכול להיות שזה למעשה תחילתו של uh, סיבוב פרסה ואולי ניסיון להגע לרמות יותר גבוהות, המניה כעת נמצאת באזור של ה-22 דולר אפשר לראות שלא מזמן, דצמבר 23 היא הייתה שווה כמעט 60 זאת אומרת, נחתכה כאן ב-60%, ואני רוצה לראות ולבחון בכל ההיבטים איך נראה או איך נראית העלייה שאנחנו רואים פה. אז קודם כל, אפשר לראות שבפעם הראשונה מניית TXG מייצרת כאן מגמה עולה, זה 1, זה 2, זה 3, יום חמישי שעבר, 4, יום שישי יורד לבדוק את הרמה, גם היום יורדת לבדוק את הרמה. של ה-22 דולר כרגע, היא מחזיקה מעמד מעל הרמה שאותו היא פרצה ויצרה למעשה מגמה עולה. אפשר לראות שהרמה הזאת היא בעצמה אה, רמה שמשמשת כקו גבול. אני מזכיר לכם, קו גבול הוא למעשה קו אחד שמעליו התחיובי מתחתיו אתה שלילי. בתצורה הזאת, 1, 2, השבירה 3, והנה 4 של המגמה היורדת. והנה שוב פעם ארבע של המגמה יורדת, תוך כדי כך נוצרת לנו למעשה אפשרות ליצירת מגמה עולה, מה שהיא עושה ביום רביעי שעבר, והיא עולה מעל קו הגבול. זאת אומרת, גם יוצרת אה, שלב שלוש, וגם עולה מעל קו הגבול, לא תמיד הקווים האלה חופפים, במקרה הזה הם בהחלט חופפים, זאת רמה אחת, רמת ה-22 דולר. אם אני מסתכל מתחת לפני השטח, אני יכול לראות שסך הכל, מעט זימת הכסף מייצג נאמנה את מה שאנחנו רואים על גרף המחירים. זאת אומרת, כשהמניה עולה נכנסים כספים, כשהמניה יורדת יוצאים פחות כספים, מה ששומר על מעט זימת הכסף, גם הוא כמגמה עולה. מבחינת הפאוור, כמו שאנחנו רואים, לא נמצא כרגע בקיצון. עלייה מעל הקו הכתום מכניסה אותו למצב של קיצון. והגעה אל הקו האדום מכניסה אותו למצב של TOT today or tomorrow למעשה הדרגה הגבוהה ביותר של הקיצון שממנו בהסתברות גבוהה מניה צריכה לעשות סיבוב פרסה אותו דבר כלפי מטה אפשר לראות שכאן היא הייתה במצב של כמעט TOT איך אני יודע שכמעט? כי אני לא רואה כאן את החץ הירוק שהיה צריך להידלק כשהמניה נכנסת למצב של קיצון אקסטרים ומגיעה למינוס 100 לא נדלק, זה אומר שהיא הייתה כאן בקירוב, יכול להיות שהיא הייתה 99 יכול להיות מינוס eh, 99, מינוס 98 ומכאן היא התחילה למעשה את מהלכה, את הבנייה של מהלך העלייה. כך ש-TXG בהחלט היא מעניינת eh, לגבי המשך הדרך. אם אני מסתכל על המניה הבאה, C-I-E-N, ואפשר לראות ש-CIN -E גם היא -E, יצרה את שלב שלוש ביום רביעי שעבר, אני אסמן כאן את הרמה החשובה ואפשר לראות כיצד כאן היה לנו את האחד, זה היה שתיים או זה שתיים זה לא משנה כרגע והנה היא פורצת את הרמה הזאת ביום רביעי וביום וב... חמישי סליחה וביום שישי והיום אנחנו רואים שהיא נשענת כאן על הרמה הזאת כרמת תמיכה לבינתיים יש כאן רמה חשובה, ואני מדבר על הרמה התחתונה של פער המחירים, ואני ארים את זה טיפה יותר למעלה, ואפשר לראות שהאזור של 55.20, זו הרמה התחתונה שתשמש כרמת התנגדות. לכן, מכיוון שהמניה כבר נמצאת קרוב מאוד לאזור של ה-55 דולר, מן הסתם עדיף לראות איך היא אה, חודרת את הפער. והאם היא סוגרת בתוך הפער, כי סגירה בתוך הפער מן הסתם מעלה את הסבירות לסגירת הפער בסופו של דבר, וזה אומר סגירת הפער כאן באזור הזה של ה-61 דולר, זה לא מחייב אותה לעשות זאת, אבל סטטיסטית זה די עובד, סגירה בתוך הפער בסופו של דבר מניה סוגרת את הפער. לכן, קודם כל היא יצרה מגמה עולה על גרף יומי, אנחנו רואים פה יותר משלושה חודשים עד אשר היא יצרה כאן את המגמה העולה זאת אומרת היא עלתה כאן מעל הרמה החשובה הזאת של ה-53 היכן שהיא ממש נמצאת עכשיו ולמעשה מחכים לראות מה היא תעשה אם וכאשר היא תגיע ותעלה כאן מעל רמת ה-55 דולר גם פה מבחינת מצלמת הכסף בהחלט נראה אה, תואם לגרף המחירים ואינדיקטור הקיצון כרגע שווה 50, אמנם הוא טיפה גבוה אבל עדיין לא נמצא במצב של קיצון. המלארה השלישית, מטה. אפשר לראות שמטה יצרה כאן גם היא ביום חמישי מגמה עולה על החלק האחרון הנה 1, הנה 2, הנה 3 וכרגע מטה נשענת על הרמה הזאת של 527 כשלב 4 רמת התמיכה הנוכחית. במטה, רמת ההתנגדות הקרובה היא נמצאת כאן ברמת השיא, ומן הסתם די קרוב רמת האזור ה-540. שימו לב ש-540 זאת רמת שיא כל הזמנים. לכן, כאשר מניה נמצאת בסמוך לרמת שיא כל הזמנים, תמיד יגיעו המוכרים והשורטיסטים שינסו אה, בנקודה הזאת. לגרום לה לרדת שוב ולהפחיד את הקונים שיגידו הנה היא נמצאת ברמת סיכול הזמנים פריצה של 540 מן הסתם תהווה בעצמה שלב 3, 1, 2 והפריצה של 540 ומן הסתם תייצר לנו שיא כל הזמנים חדש מבחינת מהצלמת הכסף אנחנו רואים שסך הכל די תואם לגרף המחירים ואינדיקטור הפאוור לא נמצא כרגע במצב של קיצון, לכן מטא היא בהחלט מעניינת להמשך הדרך, למרות שהיא נמצאת בסמיכות לרמת שיא כל הזמנים. אנחנו אוהבים אה, במצבים האלה, אחרי שמדדים עשו איזושהי עלייה די גדולה, לחפש דווקא את כל המניות שנשארו מאחור אה, ולחכות לבום הגדול שמגיע בדרך כלל לאחר עליות רציפות. אותו בום שמסיים את מגמת העלייה הנוכחית וכמו שאני אומר לכם תמיד, ההערכה שלי כרגע היא לא השתנתה ההערכה שלי היא לגבי הרבעון של השנה הבאה שם אולי נחפש את התיקון הגדול שאמור להגיע ולייצר בסופו של דבר איזושהי מגמה יורדת שתארך מספר חודשים ואולי אפילו מעל שנה שוב, אין לי אה, כדור בדולח, אני לא יודע אבל אם אנחנו מסתכלים על העבר, בדרך כלל זה מה שקורה כל שנתיים שלוש אנחנו מקבלים את התיקון ואם אנחנו מדברים שתחילת העליות כאן היו בתחילת 2023 אז בתחילת 2025 אנחנו כבר נהיה שנתיים בתוך העליות עם השגת שיאים חדשים לכן אם אני צודק, מן הסתם אנחנו נתחיל לראות וכבר התחלנו לראות את מניות השורה השנייה, את מניות הרסל 2000, מתחילות לעשות איזושהי תנועה כלפי מעלה. ניקח בחשבון כמובן שמרביתם עדיין לא הגיעו לרמות סי כל הזמנים שלהם, לכן יש להם אולי איזשהו פוטנציאל להמשך הדרך. מטה כבר נמצאת בסי כל הזמנים, כבר יצרה כאן את סי כל הזמנים, כל הדרך יצרה כאן את סי כל הזמנים. ולכן היא נחשבת כמניה שכבר אולי נתנה איזשהו מהלך על כל השנתיים האלה או כל השנה וחצי האחרונות זה לא אומר שלא תמשיך לתת אבל אנחנו מחפשים אולי פוטנציאל במניות עם רמות יותר נמוכות המניה הבאה שאני מסתכל עליה